קודם כל היא יודעת בכלל, היא בכלל יודעת שאתה בבסיס? כן. אבל את זה שאתה קיים שם היא יודעת. אוקיי, עכשיו, כמה תחרות יש עליה? יש לנו תחרות. אז אולי יש יותר תחרות. פחות. מה? פחות. אבל אם אתה רוצה אותו, אולי גם עוד אחרים רוצים. זאת אומרת, אם איזה סרט אומר, המבחר כל כך, עם כאלה שני חתנים. לא. אין אפשר להגיד. כן, כן, אין אפשר לבחור. בלי כל כך, איך אפשר לדעת. אני רוצה, אתה לא קליק, פתאום רציתי אותה, כי אני מכיר אותה כבר מפעם. לא, זה רק פתאום. היא גם זוכרת שאתה מכיר אותה מפעם? כן. חברה הכי טובה שלך אותי. אולי בגלל שהיא מכירה אותך, אולי בגלל שהיא לא רוצה. שכה לי טוב. נכון, אז אני שואל, מה בדיוק הדבר הזה שצריך לעשות? קודם כל אתה צריך להתחיל ליצור את הקשר ברמה הבסיסית ביותר. זה אתה עושה? זה אני עושה. מה זה אומר בסיסי אבל רגע? זה אומר להתחיל לדבר איתה מדי פעם. אתה מדבר איתה? זה כן, אבל היא לא מראה התעניינות, אז היא כאילו מציק. תגיד אני לא רואה, אל תגיד היא לא מראה. אני לא רואה שהיא מראה התעניינות, אז אני מרגיש שאני מציק קצת, אתה מבין? נכון, אז תציק קצת, מה רואה? שזה פועל לרעתי בסופו של דבר. איך זה פועל לרעתך, אם בכל מקרה לא איתך? איך זה פועל לרעתך, אם בכל מקרה? אז מה אני צריך לעשות? רגע, אני מסביר לך. הבנתי. מה אתה רוצה? אתה רוצה שתהיה בת זוג שלך? כן. נניח. כן. כדי שתהיה בת זוג שלך, היא צריכה לאהוב אותך, נכון? היא צריכה עוד לחשוב שאיתך יהיה לו יותר טוב מאשר בלעדיך. בדיוק. יפה. אז איך גורמים לבן אדם לחשוב, איך גורמים לבחורה לחשוב שיהיה לו יותר טוב איתך מאשר בלעדיך? איך? על ידי שהיא תבין כמה טוב איתך. אבל איך? רגע, חכה, כאילו... קודם כל תבין, קודם כל תבין את הנקודה. אבל אתה הקשיבית את המשפט שאמרת מקודם, כאילו. עוד פעם. אתה בסוף רוצה שהיא תגיד, אני בת זוג שלו, נכון? נכון. יפה. נניח, מה זה להגיד? להגיד והיא תפגול מהצד? תגיד בראש שלה, שהיא תגיד בראש שלה. זה משהו אחר. זה אותו דבר. עכשיו, כדי שהיא תגיד שהיא רוצה להיות בת זוג שלך, שהיא בת זוג שלך, בשביל זה היא צריכה לחשוב שיותר טוב שאתה שם מאשר שאתה לא שם. נכון. יפה. זאת אומרת, אם מבדילה בין יש להם, אם מבדילה בין הוא שם ללא שם, ואם היא תגיד שהיא בת זוג שלך, אז עכשיו האין הפך לי יש, כי אם אני בת זוג שלו, אז הוא לא פה, הוא פה, כי הוא בת זוג שלי. כמו שהיא רוצה שלה. נניח. עכשיו, היא צריכה לחשוב שיהיה לה יותר טוב איתך מאשר בלעדיך. עכשיו, כדי שנגיע ליותר טוב איתך מאשר בלעדיך, קודם כל צריך להיות שהיא תחשוב שיותר טוב איתך. תראה, זה לא, זה יותר מורכב. קודם כל היא צריכה לדעת שכשאתה שם טוב לה. אחר כך כל פעם שתלך היא פתאום תרגיש שפחות טוב לה. ואתה תגיד, רגע, תחזור. אבל זה פחות רע, זה לא יותר טוב? מה? זה לא כאילו אחד, זה לא... אם זה אותו דבר, אתה לא יודע מה ניסיתי לומר עוד פעם. כדי שהיא... תרצה לך בזוג שלך, צריכה לחשוב שיותר טוב איתך מאשר בלעדיך. זאת אומרת, היא תרצה להיות איתך כמה שיותר. אבל בשביל שזה יקרה, היא צריכה לחשוב שיותר טוב לה להיות איתך בכלל. בלי הבלעדיך, בלי קשר לבלעדיך. יותר טוב ממה, אז כאילו, אני אומרת... שהיא תדע בכלל שזה טוב, שהיא תדע שזה יותר טוב. טוב, ביחס למה, כאילו. כן, אתה חושב. תדע, שהיא לא להרגיש שדי אותך איתה בתור ידיד שלה יותר מדי. שזה הכי גרוע. לא, בסדר, זה שלב הבא, זה אידיוטיזם. שום דבר לא גרוע. שום דבר לא גרוע. גרוע מאוד. אם הוא יהיה כאילו רק ידיד שלו. יש לי תרגיש שלו לחברתו, אבל לא בתור בן זוג. היא תרגיש את לא לחברתו. אבל צריך להתחיל, לא? לא, אם הוא מתחיל במקום כזה, הוא חייך לא יוצא מהמקום הזה. הוא יוצא. במקום מאוד בעייתי יוצא. הוא יוצא, אנחנו נוציא אותו. בצורה מהירה ביותר. הוא יבוא לקבר, הוא יקרא 18 פרקי תהילים, ישים שני פרוטות לצדקה, ואנחנו נוציא אותו עם הפאות. אני כאילו מהניסיון חיים קצר שיש לי, יש לי לב שבור, אבל בדרך כלל, השאלה אם יש עניין. אתה יכול לתת לי בבקשה לענות לו? כן. הוא יסיים, מה זה? תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם, ברמה הלוגית, טכנית, אתה צריך לגרום לה להרגיש טוב במחיצתך. שהיא כל כך תרגיש טוב במחיצתך, עד כדי כך שתגיד, אני לא רוצה שתלך. אוקיי. זה, קודם כל, זה המבנה, זה הסטרקצ'ר. מבנה, היא צריכה להרגיש כל כך טוב כשהיא רואה אותך, אוקיי. עד כדי כך שהיא תגיד, אני רוצה לראות אותך פה עוד יום, כל יום, כל היום, נהיינו בני זוג. אוקיי. עכשיו, זאת אומרת, שלב א', זה לגרום לה להרגיש טוב במחיצתך. נכון.
עכשיו, אם אתה לא שם, איך היא תרגיש טוב במחיצתך? לכן אתה צריך להתחיל להיות יותר במחיצתה, יותר, תגרום לזה, לא משנה. אפילו אם היא מרגישה מזה רע, אפילו... למה שהיא תרגיש רע, אבל? כי זה... איך שהיא רואה אותך, היא מרגישה רע? לא יודע, היא קצת לחוצה, זה גם שהיא חוצה. מצוין. זה לא חוצה? מצוין. כי אני לא חושב קודם, ולא נעים לה, אני מסתכל מסביב, זה רע, זה גורם רע כאילו. יש לחוצה. יש מרגישה רע, ויש מרגישה מאוד רע, ויש מרגישה גם רע, ויש לא יודעת מה היא מרגישה. יש הרבה סוגים. יכול להיות שהיא מולבלת, לחוצה, בסדר, אבל זה לא שהיא מרגישה רע. אולי גם מרגישה פרפרים בבטן, מה אתה יודע? אתה מבין? אולי היא מתרגשת. נכון. אני רק אומר לפי איך שאני רואה, כאילו. כן? אני רק אומר לפי איך שאני רואה, לא חייב להיות... תעשה לחוץ. כן, גם אתה לחוץ. תראי, בוא נהיה פרקטיים. תכלס, מה שאתה צריך לעשות זה לבלות כמה שיותר זמן במחיצתה. ולגרום לה, ולגרום לה להרגיש כמה שיותר טוב במחיצתך. ואיך אני עושה את זה עצמו? אז רגע, אז קודם כל אתה צריך כמה שיותר פעמים לתקשר איתה איזשהו. עכשיו, כל פעם שאתה מתקשר איתה, תגרום לה להרגיש טוב. איך יהיה לבן אדם להרגיש טוב? נו, לא פוצי, מוצי. לא יודע, לא יודע. אה, אני שמח. לזה גורם להרגיש טוב ככה, לזה גורם להרגיש טוב ככה. את שואלת לך אותך... עשיתי לו מה שעשיתי לו, הוא ירגיש רע, הוא ירגיש טוב. כאילו זה... טוב, בוא נתקדם. אנשים, המוח שלהם הוא די פרימיטיבי. אוקיי? היא רוצה לחשוב שהיא שווה משהו. תגרום לה לחשוב שהיא שווה משהו. איך עושה את זה? לדוגמה, לדוגמה, בוא ניתן דוגמה. בוא ניתן דוגמה. חבל ששאול לא פה. בוא ניתן דוגמה, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שכל פעם שאתה פוגש אותה, תביע איכשהו שאתה שמח לראות אותה. לדוגמה, איזה טוב שפגשתי אותך, או איזה מזל, אפילו על דברים טכניים. זאת אומרת, לא דווקא כי פגשתי אותך, קודם כל תעטוף את זה ב... איזה מזל שפגשתי אותך, אם לא את לא הייתי מצליח לסדר את הדבר הזה. כאילו, לא אותך באופן אישי, באופן אישי. כאילו, אתה מכניס את המחשבה, את עזרת לי, בדיוק. קודם כל עזרת לי, אני שמח שעזרת לי. אחר כך, תגיד לה, אחר כך תשדר לה, אני שמח כבר בלי קשר לזה שעזרת לי, אני שמח מזה שפגשתי אותך. ואת תגיד לה, אתה מבין, אחר כך... לא ראית לי משים של זה בעצם. בדיוק כל פעם אתה נפות צעד אחורה, ואז תגיד, כאילו, איזה כיף להיות במחיצתך, או אני שמח שפגשתי אותך, או... אחר כך, תעביר את הקשר שלכם ממחויב לאפשרי. מה זאת אומרת? כי בהתחלה אתה פוגש אותה רק כשמחויב. עכשיו תנסה למצוא סיבות איך אתה פוגש אותה גם כשאפשרי. זאת אומרת, תתחיל להגדיל את הסיבות למה אתה פוגש אותה. עדיין לא תפסת. בהתחלה אתה פוגש אותה רק כשחייבים להיפגש. נכון. מה, נגיד, לך תביא ממנה, לך תביא ממנה, בדיוק, זה מחויב, חייבים להיפגש. נכון. עכשיו אתה צריך להפוך את האפשרי למחויב. עכשיו אתה כאילו צריך להרחיב, לא לפגוש אותה רק כשמחויב, לפגוש אותה גם כשאפשרי. בעצם כאילו להציע. לא, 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 לא דווקא, תעבור לידה בטעות, אני יודע מה, אין לי מושג. למה שלא תעשה להזמין בחוק הזה? לא, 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 חכה. יש לו עבר איתה, זאת אומרת, הם מכירים. אבל הוא לא בונה על זה, אבל הוא לא בונה על זה. אבל הוא לא בונה על זה. תארגן כרטיסים לבוא, תארגן איזה משהו. אבל את זה הוא ידע גם לפני, אני מסביר לו את התשובה. הוא לא נמצא בשלב הזה. הוא נמצא בשלב הזה, אבל זה לא מעניין. אני נותן לו תשובה כללית לכל בחורה. לא משנה, במקרה, יש לו ידע מקדים, במקרה יש לו מידע פנימי, מה שנקרא. אבל זה לא משנה, אני נותן לו את התשובה הכללית, מחר הוא רוצה להתחיל עם מישהי אחרת. מה זה משנה בכלל? אני נותן לו תמיד את הסטרקצ'ר, את המבנה. המבנה אומר שהיא תרצה להיות בת זוג שלך. אם היא תחשוב שיותר טוב שהיא תהיה בת זוג שלך, שלה יהיה יותר טוב אם תהיה בת זוג שלך, זה אומר שהיא צריכה לחשוב שיהיה לה טוב אם היא תהיה איתך, ולשם כך, אתה צריך לגרום לה להרגיש טוב, לא, אתה צריך לגרום לה להרגיש טוב איתך, אתה צריך לגרום לכך שבתודעה שלה, כל פעם שהיא תיזכר בך היא תרגיש טוב, כל פעם שהיא תרגיש טוב, כל פעם שהיא תרצה להרגיש טוב היא תיזכר בך. את זה כבר הבנתי לפני שבאתי לבוא. בסדר. עכשיו, שאלה זה איך אני בונה את זה? מה אתה עושה בפועל? כן, איך אני עושה את הטוב הזה, כי אני לא יודע מה גורם לה להרגיש טוב. כדי לעבור, אתה לא יודע מה גורם לה להרגיש טוב? לא. תשאל אותה, מה גורם לה להרגיש טוב? מה? רגע, אני משחק אותה. אני משחק אותה טיפש. טוב, שזה יוביל את זה לבני זוג, לא טוב שזה יוביל את זה סתם שיט. זה אותו טוב, זה אותו אחד, זה אותו אחד. זה לא שניים, זה אותו אחד, אותו אחד. מה היא אוהבת, נגיד? אני לא יודע. יש לך את החברה שלה?
לא, תפסיק, אל תבנה על זה. אל תבנה על זה. מי זה? אחלה מידע? אתה מוכן להקשיב לי? אל תבנה על זה. אנחנו מלמדים אותו איך להתחיל עם מישהי אחרת. לא משנה, זה לא מעניין. אנחנו מסביר לו את המבנה. מה זאת אומרת על הדבר? מה היא עושה, נגיד? מה התפקיד שלה? סידון שלה. מפקדת. אה? מפקדת שלה. מפקדת, נגיד. מה מפקד לא אוהב שעושים? שחיילים שלו מתחילים. יפה. אז אם נגיד היא לא אוהבת את זה שלא מקשיבים לה, משמה, מה היא כן אוהבת? שמקשיבים לה. זאת אומרת. זה ככה על כל דבר כאילו? כן, מאוד פשוט. זאת אומרת, שאם אתה שואל אותה מה שלומך והקשבת לשתי דקות רצוף, היא אומרת, זה טוב, הם לא מכירים את זה בדקה. רגע, מה, היא מפקדת שלך? לא, היא לא מפקדת שלו. אתה מבין מה אמרתי? זה לא מורכב כמו שזה נדמה לך. זה מאוד נדמה לי כי מורכב. היא רוצה חוויות טובות. היא רוצה לחוש טוב. בדיוק, היא רוצה שרצה אליו. עכשיו לדוגמה, נגיד, איזה דברים עושים לרע בבסיס? לא יודע מה. נגיד, אפילו נגיד אתם יושבים לאכול, לך תביא לאוכל, תגיד לה, את רוצה שאני אביא לך, אני הולך לשם להביא לך? ומה, זה כמו הסבתא, לא? בדיוק, אני חושב זה... מה זה שמי? ככה זה מספיק. ביי, איבד שלה כאילו. לדעתי, אם אני איבד שלה, אני אתרגל את זה, ולא תרגיש לא, אבל צריך, זה ההתחלה, ואז אתה עושה טיזינג. לא. אז אני אסביר לך, אם כל יום צהריים אתה תתחיל להביא לאוכל, דוגמה, אוקיי, קודם כל אתה גם יכול למחרת לשלוח אותה, נגיד לה שאתה הולכת לשם תביא גם לי משהו, נגיד שאתה רואה אותה הולכת, תגיד לה תעשי טובה תביא לי משהו, תגרום לה להרגיש שהיא בת זוג שלך בלי שהיא תרצה, איך? איך? אז איך אתה יפה, כאילו זה נכון המציאות, אתה אומר לו, מהבית מסתם, תתבטל בפני המציאות. מה, אני מתבטל? מה, אני אוהבת שלה? לא, אני פה לא, בסדר. לא, אני חייבת, הוא לא יכול להתחיל להגיש לה אוכל, בסוף היא תביא אותי, וזהו, ואני... רוצה שאני נגיד? אבל אתם מקצינים, אתם לא, כי זה שקוף מדי, מה קרה? אתה הולך לשתות, אתה בא להביא לה לשתות? מה זה גוסטה? ותעשה את זה יותר מתוחכם, אל תגיד לה להביא לך לשתות? לא. מה להביא לך לשתות? תבין את היום. כן, יש לך קדימה. לא, כי האם להביא לך, זה התוכל אני לא רוצה. כן, תגיד לה, מה את רוצה לשתות? את זה או את זה? אני הולך להביא לך, מה את רוצה לשתות? עכשיו, אחר כך למחרת, נגיד שאתה רואה אותה הולכת לאיפשהו, היא הולכת, אתה רואה שהיא הולכת להביא לעצמה אוכל? היא תוכל לעשות לי טובה להביא לי? אז כבר יצרת מערכת יחסים בינך לבין, מערכת יחסים הדדית אפילו, כבר יצרת, לא משנה מה היא תגיד, אתם כבר זוג. עכשיו רק צריך להגדיל את כמות האינטראקציות האלה. זה כל הסיפור, זה לא מורכב כל כך. זה תהליך שאני מוסיף עוד כמה שיותר, עד ש... יפה, עכשיו מה שיקרה, זה שכל, מה שיקרה שאתה ממלא אותה בחוויות טובות, אוקיי, אתה ממלא אותה בחוויות טובות, ואז ברגע שאתה מסתובב והולך, פתאום היא חובה שמשהו חסר לה. תבין? כי אז אומרת, רגע, נגיד יום אחד בצהריים אל תבוא בחדר אוכל, תבין? ואז, רגע, אין לי את הפריבילגיה או לא זה, תבין? אז היא פתאום מרגישה שחסר לה. ואז אתה עוד פעם מביא, ופתאום בא המלאך הגואל, ו...